שלום לכולם, בסרטון הבא אני רוצה לדבר על תנועה הרמונית וגם בפרט על משוואות דיפרנציאליות. תנועה הרמונית זה באמת אחד הנושאים הכי מעניינים שיש בפיזיקה בעיניי, אולי הכי רחבים גם, כי באמת יש המון דברים בפיזיקה שאפשר לתאר בתור אוסילטור הרמוני, ואנחנו צריכים משוואות דיפרנציאליות ולדעת איך לפתור אותן כדי בעצם להתמודד עם שאלות מהסוג של תנועה הרמונית. ואני רוצה לעשות כאן איזשהו מבוא זריז בעצם למה זה תנועה הרמונית, איך היא עובדת, איך היא נראית, כמה דוגמאות לדברים שמתנהגים כמו אוסילטור, ולהבין גם איך פותרים את המדר. אוקיי, אז בואו פשוט נתחיל. בואו ניקח את הדוגמה הכי פשוטה. יש לנו נגיד איזה קפיץ שקשור לגוף שמתנדנד הלוך וחזור, ואנחנו יודעים שלפי חוק הוק, כוח הקפיץ מתנהג בצורה הזאת. SP זה כאילו ספרינג, ומינוס KX נגיד בכיוון X כובע, זה נגיד הכיוון שלנו. זה אומר שהכוח הוא כוח מחזיר, שאם הגוף נמצא מימין לנקודת שיווי המשקל, הכוח יפעל שמאלה, ואם הגוף נמצא משמאל לנקודת שיווי המשקל, הכוח יפעל ימינה. אחלה, מעולה. אז עכשיו אנחנו רק רוצים לראות איך אנחנו מגיעים מזה למשוואות של תנועה הרמונית. למעשה, אם אנחנו ניקח את שקול הכוחות על הגוף, אנחנו נצטרך לכתוב ששקול הכוחות, סיגמה F, שווה במקרה הזה רק ל-FSP, ושקול הכוחות גם שווה כמובן ל-MA, כאשר A זה X דותיים. במקרה הזה, אני לא בטוח אם שמים את הדותיים מעל או מתחת לסימן של הוקטור, שאלה מעניינת. ככה, יכול להיות, לא יודע. ובואו נציב עכשיו הכל, אז אנחנו נקבל שמינוס KX, בואו נתעלם מהוקטורים כי יש לנו כאן רק כיוון אחד, שווה ל-M X דותיים. ואז אנחנו יכולים לבודד את X דותיים, ולכתוב שזה X דותיים ועוד K חלקי M X, שווה ל-0, ומי שלמד את תנועה הרמונית יכול כבר לזהות שתדירות התנודות היא שורש K חלקי M. אחלה, מעולה. וראינו שיש לנו אוסילטור הרמוני בעזרת קפיץ אופקי. אנחנו יכולים לקבל אותו הדבר גם עם קפיץ אנכי. אם יש לנו קפיץ אנכי, שמתנדנד הלוך חזור. אז אפשר לשקלל את כוח הכובד ואת כוח הקפיץ ולהגדיר נקודת שיווי משקל חדשה שבה הכוחות מאוזנים. כלומר, נקודת שיווי משקל, נגיד נקרא ל-X0 שלנו, היא תהיה היכן ש-FSP שווה ל-MG, כלומר KX שווה ל-MG, וככה נוכל להגדיר נקודת שיווי משקל חדשה, כלומר X שווה MG חלקי K, נוכל למדוד הכל ביחס אליה, ובעצם להזיז את נקודת שיווי המשקל שלנו. ונחזור לקבל את אותה משוואה. מעניין? אחלה. עכשיו בואו נראה דוגמה נוספת. בואו נניח שיש לנו איזושהי מטוטלת, שמתנדנדת, כלומר, עושה את המסלול הזה, הלוך ושוב. אז בואו נניח שהמטוטלת כרגע נמצאת בנקודה הזאת, שכיוון ההתקדמות שלה הוא כרגע לכאן, היא עדיין לא עצרה, ונראה מה שקול הכוחות שפועל עליה. אז על המטוטלת פועל כוח הכובד, MG, פועל עליה כוח מתיחות החוט, והכוח השקול שפועל עליה הוא כמובן לכאן, מחיבור וקטורי, והוא גם יהיה MG סינוס תטא, אם זאת הזווית תטא שאני קורא לה. נגיד שזה תטא, אז זה יהיה MG סינוס תטא, מטריגונומטריה פשוטה, וכאן יהיה לי MG קוסינוס תטא. אוקיי, ומה שאני יודע זה שהכוח שגורם לשינוי בזווית, בעצם מה שגורם לזווית להשתנות זה MG סינוס תטא, כי סך שני הכוחות האלה מכוונים בכיוון שלא יכול להשפיע על הזווית, על גודל הזווית. כלומר, מה שמשפיע על גודל הזווית זה הכוח הזה שבעצם מושך את הכדור, את המטוטלת, לכיוון הדבר הזה שסוגר בעצם את המשולש ומקטין את הזווית. וכמובן כשהוא פה אז הוא פותח אותו ולהפך מהצד השני.
אז בואו נכתוב את שקול הכוחות רק בציר הזה. יהיה לנו בעצם mg סינוס תטא, ואנחנו יודעים שהוא מקטין את הזווית בשלב הזה, כלומר הוא גורם למינוס m תטא דותיים. סליחה, שכחתי את ה-L, L תטא דותיים. L זה אורך החוט, כי התאוצה שלנו זה בעצם L תטא דותיים. ועכשיו אנחנו יכולים להשתמש בטור טיילור, בקירוב טיילור, של סינוס תטא לזוויות קטנות, וככה קצת אינטואיציה לגבי מה זה באמת אומר טיילור, ומה זה הקירוב הזה, ומה האינטואיציה כאילו איך מתייחסים בכלל לדבר הזה. אז אם אנחנו רוצים לסרטט נגיד סינוס, בוא נגיד שזה x, זה y, ואנחנו רוצים לסרטט סינוס x. אז אנחנו יודעים שהוא נראה ככה, נגיד שהוא נראה ככה, משהו כזה, נכון? ואם אנחנו רוצים לקרב אותו בזוויות קטנות, כלומר כש-x ממש קטן מ-0, יש לנו כאן y שווה סינוס x, סליחה, כש-x ממש קרוב ל-0, לא קטן מ-0, כש-x קטן, אז אנחנו יודעים שאנחנו מדברים כאילו על הטווח הזה, על אזור הטווח הזה. איפה בדיוק נגמרות הזוויות הקטנות, זה לא באמת מוגדר, אבל אנחנו נראה סטיות גדולות יותר כשנגיע לזוויות גדולות. ובעצם מה שזה אומר לנו, טור טיילור מבחינה מתמטית, אנחנו יודעים איך לפתח. צריך לגזור ואז להשוות ל-0, ואז לכתוב x כפול הנגזרת הראשונה, ועוד x בריבוע כפול הנגזרת השנייה, וכן הלאה. וחלקי 2 עצרת וכל זה. אבל מבחינה אינטואיטיבית, מה שאנחנו מקבלים עבור הסדר הראשון או הסדר האפס, זה פשוט y שווה 0. עכשיו מה זה y שווה 0? זה בעצם הקו הזה. עכשיו הקו הזה הוא לא באמת דומה לפונקציית סינוס, הוא לא באמת קירוב טוב, אבל הוא כן מתאר את מה שקורה בנקודה הזאת, כי סביבה אנחנו מקרבים, וזה באמת מדויק, הערך של הסינוס ב-0 באמת שווה ל-0. אבל אם אני הולך לקירוב הבא, אני מקבל שהקירוב הבא בסדר, לא סגור אם זה הראשון או השני, כבר שווה ל-x, לדעתי זה נקרא הקירוב הראשון. ואנחנו מקבלים שהקירוב הראשון הוא פשוט y שווה ל-x. ו-y שווה ל-x, אנחנו יודעים איך הפונקציה הזאת נראית, היא נראית משהו כזה, בואו ננסה ממש לסרטט אותה מדויק. רגע, זה אמור להיות כאילו ככה. כן. וזה כבר קירוב שכן הרבה יותר עובד עם סינוס, כי הציור שלי לא כל כך טוב עם סינוס, אבל הסינוס פחות או יותר כן ממש כאילו מתלכד עם איך שהקו של y שווה x נראה. כאילו זה ממש, הקו השחור של הסינוס ממש עובר ככה, אפשר להגיד, ביחס ל-y שווה x. ואז הוא אומר שבאמת יש תחום די רחב של זוויות שבהן הסטייה מ-y שווה x היא די קטנה. כלומר, אם תיקחו עכשיו במחשבון סינוס של 0.00001, אז יצא לכם ערך ממש ממש קרוב לזה, מבחינת הסינוס. וזה המשמעות של קירוב, כלומר, עד כמה הפונקציה כבר קרובה. אז ברור שאנחנו מתקרבים נגיד לטווח הזה, איפה שהזווית כבר קרובה לפאי חלקי 2, בוא נגיד שזה, לא יודע, 0.48 פאי, משהו כזה, אז אנחנו כבר רואים הבדל די משמעותי. ואז ברור שהקירוב לא עובד וצריך להוסיף איבר נוסף. אז האיבר הנוסף יהיה מינוס x בריבוע, כלומר זה יעגל את הפונקציה לכיוון הזה, אבל אז זה גם יהיה איזה משהו כזה. וגם פה זה יהיה כאילו משהו כזה עם איזושהי סטייה. ואז הדרך שלנו בעצם להמשיך לקרב את כל הפונקציות המוזרות האלה, הסינוס, קוסינוס, טנגנס, e ב-x, זה בעזרת אוסף של הרבה פולינומים, של x בריבוע, של 0, של 1, של x, של כל אלה, שאותם גם קל יותר לגזור וקל יותר להבין וקל יותר לסרטט, אנחנו יודעים איך הם אמורים להיראות. אז זה בעצם העניין של הקירוב. אז אני מקווה שזה עשה קצת שכל. אז בואו נחליט מעכשיו שאנחנו עובדים בזוויות קטנות, ולכן סינוס תטא שווה בערך לתטא. אז אנחנו אומרים ש-mg כפול תטא שווה למינוס ml דותיים, ומותר לנו לעשות את זה כי גם תטא וגם סינוס תטא הם חסרי יחידות, אז זה בסדר. אנחנו יכולים לחלק ב-m כמובן, ונקבל שתטא דותיים, ועוד g חלקי l תטא שווה 0. כלומר, קיבלנו שוב בדיוק את אותו סוג של מדר, כשהפעם האומגה שלנו זה שורש של g חלקי l. אחלה, מדהים. אז זה נראה שאנחנו
באמת מבינים לאן הולך הכיוון הזה של תנועה הרמונית. ובואו ניקח אפילו דוגמה נוספת, למעשה אין באמת הבדל מהותי בינה לבין מטוטלת. בואו נניח שיש לנו איזשהו עמק, ויש לנו כדור שנמצא כאן. ואנחנו נותנים לו איזו דחיפה קטנה, והוא מתחיל להתנדנד ככה הלוך ושוב. אז פועל עליו כמובן נורמל, ונגיד בנקודה הזאת, אז פועל עליו נורמל לכיוון הזה, ובנקודה הזאת פועל עליו נורמל לכיוון הזה, וכוח הכובד תמיד פועל למטה. ואז גם כאן עליו פועל כוח מחזיר. אבל גם כאן צריך להניח שזה באמת זוויות קטנות, כי אם הוא יתחיל לעשות דברים כאלה, זה כבר לא יהווה בדיוק תנועה הרמונית. ולכן אנחנו גם פה צריכים להניח זוויות קטנות, וכאן הנורמל פשוט משחק את התפקיד של החוט. אז אין באמת הבדל אם זה כדור שמונח על איזושהי קערה, על איזשהו עמק, או שזו מטוטלת שקשורה בחוט. אנחנו נקבל בדיוק את אותו מדר. עדיין יהיה לנו תטא, עדיין יהיה לנו איזשהו גובה L וכל הדברים האלה. אז זה בגדול ככה ממש בקצרה על תנועה הרמונית. עכשיו בואו נראה רק איך פותרים את המדר המעצבן הזה. אז בואו נלך למדר x דותיים ועוד k חלקי m x שווה 0, ואז יש כמה אפשרויות. אנחנו יכולים או לנחש פתרון, ואם אנחנו רוצים לנחש אז אולי יהיה יותר נוח להסתכל על זה מהצורה הזאת. ואז אנחנו שואלים את עצמנו איזו נגזרת שנייה שווה למינוס הפונקציה, כאילו למינוס עצמה כזה. אז אנחנו יכולים לחשוב קצת על נגזרות מוכרות שאנחנו מכירים, ולהבין שסינוס וקוסינוס מתנהגות ככה. כי אם y שווה לסינוס x, אז y תג זה קוסינוס x, ו-y תגה עם הנגזרת השנייה זה מינוס סינוס x, כלומר מינוס y. אז מצאנו פונקציה שמתנהגת ככה, וברור לנו שגם קוסינוס תתנהג ככה, אם ניקח אותה בתור הפונקציה הראשית. פונקציה נוספת שמתנהגת ככה, שהיא למעשה תכלס אותה פונקציה, זה e בחזקת ix. כי הנגזרת הראשונה זה e ב-ix, והנגזרת השנייה זה i בריבוע, e ב-ix, ו-i בריבוע זה מינוס 1, אז אנחנו נקבל מינוס e ב-ix, שזה מינוס y. אז הנה, מצאנו איזשהו תחום של פונקציות שמקיים את המדר, אז כאילו ניחשנו, אבל אנחנו לא חייבים לנחש בצורה הזאת, אנחנו יכולים גם להשתמש בניחוש של איזשהו פולינום אופייני, נגיד נקרא לזה e ב-rt, משהו בסגנון הזה, סליחה נקרא לזה x, לא y, x שווה e ב-rt, ועכשיו אנחנו יכולים להציב את זה נגיד במדר שלנו, ואנחנו נקבל ש-x דוט, סליחה, זה r e ב-rt, ו-x דותיים זה r בריבוע e ב-rt. אז נציב את x דותיים, נקבל r בריבוע e ב-rt, ועוד k חלקי m e ב-rt שווה 0, אפשר לחלק ב-e ב-rt כי הוא תמיד חיובי, נקבל ש-r בריבוע ועוד k חלקי m שווה 0, ונקבל ש-r שווה פלוס מינוס שורש של k חלקי m כפול i. ואז אנחנו יכולים לדעת שהפתרון הכללי שלנו זה בעצם a כפול e בשורש k חלקי m it, ועוד b e במינוס שורש k חלקי m it, ואנחנו יכולים להפוך את זה מזהויות טריגונומטריות לסינוס ולקוסינוס. אנחנו נקבל a קוסינוס שורש k חלקי m t, ועוד b סינוס שורש k חלקי mt. זה לא אותם a ו-b, יש ביניהם איזשהו קשר אחר, אבל זה לא בדיוק אותם קבועים. אבל סתם ככה כדי להדגיש את זה. ואנחנו גם יכולים ממש לצמצם את הפתרון לאפילו פונקציה אחת. אנחנו יכולים לקרוא לזה a קוסינוס. בואו נקרא לשורש הזה כבר אומגה, תדירות, אומגה t, ואנחנו יכולים להוסיף פה איזושהי פאזה, וזה מספק לנו את הפתרון. שוב, ה-a הזה גם יהיה קצת שונה, אבל עדיין. או שאנחנו יכולים לקרוא לזה a סינוס אומגה t פלוס פאזה כלשהי, פלוס איזשהו מופע, ואנחנו נקבל פשוט תנאי שונה. כאילו יכול להיות שבמקרה הזה פה הפאזה היא 0 ופה היא פאי חלקי 2, או להפך. ויכול להיות שהיא גם תהיה כל דבר ביניהם. אז ככה אנחנו פותרים את המדר הזה. אפשר כבר להניח מראש שהפתרון יהיה רק קוסינוס עם פאזה או רק סינוס עם פאזה, ואז למצוא אותה. אפשר להניח שהפתרון יהיה סכום של סינוס וקוסינוס, ואז למצוא את אחד הקבועים, בדרך כלל אחד מהם גם יהיה 0, ואז אנחנו נשאר רק עם סינוס או קוסינוס.
ולפעמים גם אפשר ממש להבין מהשאלה עצמה, כלומר, אם אומרים לי שהגוף מתחיל בנקודת שיווי המשקל את התנועה, אז זה אומר שה-x כפונקציה של t שלו, אמור לעבור כאילו ב-0,0. כאילו בזמן 0 הוא נמצא ב-0. ורק פונקציית סינוס עושה את זה, ולא קוסינוס. אז אנחנו יכולים להבין שיהיה לי כאן איזשהו סינוס, ואם אומרים לי שהוא מתחיל מנקודת שיווי המשקל, אז אני יודע שזה קוסינוס. אם אומרים לי, אם הוא מתחיל מהאמפליטודה, מהנקודה המקסימלית בתנועה. אם אומרים לי שהוא מתחיל איפשהו באמצע, אז אני יודע שזה איזשהו סכום של סינוס ושל קוסינוס. אבל יש לנו גם דרך ממש לדעת את זה רק על פי תנאי ההתחלה. ונראה לי שזהו בגדול. אין לי עוד משהו חכם כל כך להגיד הרבה על תנועה הרמונית. לא בא לי להיכנס לכל המדרים המסובכים האלה, כאילו זה נראה לי פחות העניין בסרטון. אולי אני אעשה סרטון מסודר על מדרים בהמשך. תודה רבה לכם.